ערב טוב לכולם, ערב טוב, אנחנו כאן ברדיו גלי ישראל 106.5 FM, 94 FM, 89.3 FM כאן ברדיו המקסים הזה שקוראים לו רדיו גלי ישראל בתוכנית אקטואליה יהודית לערב שבת פרשת מקץ תשפ"ד, כן כן חנוכה, זאת חנוכה, הדלקנו נרות אחרונים, חנוכיה מלאה, איזה כיף זה לראות את החנוכיה מלאה, איי איי איי, שמונה נרות, שמש, ברוך השם, אבי ברמן איתכם באולפן, איתנו אלחנן רוקח, תודה אלחנן, מה שלומך? אשריך צדיק, השם ישמור אותך, ותודה על כל השירות שאתה עושה למען עם ישראל פה ברדיו ובכלל. אנחנו נהיה פה עם מורן ורבן רב שמואל אליהו רבר של עיר צפת, בתוכנית מיוחדת, מיוחדת, שאיתה נסיים את חג החנוכה משמעותית ביותר. בואו נגיד ערב טוב למורן ורבן רב שמואל, שלום כבוד הרב. שלום. מה שלום הרב? מוסיף ועולה. מוסיף ועולה. כל יום הרב בהלל במקום אחר במדינה, מחוות ליד רימונים וכותל מערבי, מפונים של שדרות, בסיסים בצפון. הרב כל החג הזה מסתובב, מסתובב ומשמח את עם ישראל וזוכה לראות את המתיקות של עם ישראל. אמרת נכון, זוכה לראות את המתיקות של עם ישראל, כי באמת כמה אחד היום יכול לשמח, והשמחה נמצאת, הפסוק אומר ישמח השם במעשיו, השמחה של השם נמצאת בתוך בתוך כל מה שהוא ברא. אנחנו רק צריך להוציא אותם מן הכוח על הפועל. אתה מביא איזה כינור, הכינור הוא, מה הוא עושה? הוא משמח? הוא לא יודע לשמח, הוא מוציא אותם על הכוח על הפועל. זה כמו שאדם שותה כוס יין, ביין יש שמחה? לא, יין אין בו שמחה, היין זה יין, זה חומר, נו. אין בו שום דבר, שום דבר לא משמח. אבל שהוא נכנס יוצא סוד בדיוק. יין משמח לב אלוקים ואנשים, יש בו משהו שהוא משחרר בתוכנו איזשהו מחסום, ואנחנו מסוגלים לשיר ולהגיד קידוש ובודות להשם. ככה גם כלי הנגינה, הם מוצאים את השמחה שהייתה חבויה בליבנו ולא עוצים אותה מנקוח על הפועל. כי היינו פרודים ושמענו חדשות, לא יודע מה, משכנת, כל אחד והתרדה שלו, אין תרדה גדולה, לא סתם תרדה, תרדה אמיתית יכול להיות. והשירה והשמחה וההלל שאמרנו היום ונגיד מחר, היא מוציאה את לראות את האלוקי שבכל דבר, לראות. כל זה נס חנוכה זה לראות את אלוקים. כן, מישהו כותב, בני שכר כותב, למה בעל הניסים לא כתוב נס פך השמן? הכי טבעי. נכון. לדבר, פינו את החליך ותיירו את מקדשיך ותליקו נרות בחצרות קודשיך. תוסיף עוד חצי משפט ונעשה להם נס גדול. למה? הגעת... ושבוע שעבר אמרנו שגם לא מוזכר שם את הנס של יהודית. נכון. אבל כבר כתוב שלך, אתה מדבר כבר על הניסים. נכון? בהחלט להוסיף עוד ארבע מילים. להוסיף עוד ארבע מילים. אבל מביאים אותך עד בלי כל נרוס לחצות חצייך, אבל לא מספר לך את הנס. אז אומר בני שכר, דבר מדהים. נו. הוא אומר, זה לא במקרה, זה בחברת מכוון. הם באו לומר לך את הניסים הטבעיים, הפשוטים, על המלחמות. שאתה עלול לחשוב בטעות, שמלחמות... טבעיים. טבעיים, כן, יש לי כלי יהודה, היה תקטיקן וזה, וכל מיני דברים טבעיים, ולהגיד, זה הכל, זה לא אלוקים, זה אנחנו עשינו. ואנחנו אומרים, לא, אתה עשית את הגבורות ואת המלחמות, אתה עשית, נכון? אנחנו אומרים. אז אומרים לי, אני עשיתי את פח השמן, ברור שזה השם עשה. אבל המלחמה, זה בטח אנחנו עשינו. אומר, מתתיהו, לא חביבי, אנחנו פה מדגישים.
המלחמות המדוברות, אז על ניסים המדוברים זה לא פח השמן. זה דברים הבסיסיים, הכי בסיסיים. הכי בסיסיים. על זה אנחנו מודים להשם, על המלחמות שאתה, ריבונו שלנו. על זה שיש לנו מרכבה 4. בדיוק. על זה שיש לנו טילים. על זה שיש לנו חיל אוויר מדהים. על זה שיש לנו טנקיסטים מדהימים. על זה שיש לנו אומץ וגבורה של החיילים שלנו שאי אפשר לדמיין אותו, הרב. נכון. פשוט אי אפשר לדמיין אותו. הדבר הזה הוא נס. איך עוד נס, אחי היקר? נו. הייתי השבוע בהלוויה של צביקה לוי. מעלי. כן. שממש, הבן אדם נפצע לפני שבועיים. בדיוק, בבית חולים הרבה זמן. קיצור, אחרי כל ההספדים, אולי אשתו להספיד. אז מה אלמנה שעכשיו נשארה עם הילדים לבד, אחרי אסון כזה גדול, מה היא צריכה להגיד? לבכות, למה אלוקים עשה לי? היא פתחה ואמרה, מזמור לתודה, הריעו להשם כל הארץ. זו עצמות נפש. בואו לפני, אתה יודע, לפני, כשאני עומד לפני בית אמין, בהלוויה של בעלה, אין פה זאת, נכון? זה אומר את האמת שלו, את האמת לאמיתה. כן. אתה שומע את זה, אתה אומר, אני באמת שומע מה שאוזניי שומעות. עפר לרגלה. ממש, אתה אומר, איזה עם, איזה נשים גיברות. איזה נשים גיברות. הייתי אתמול בהלוויה של בן בסט, מה שכולם קוראים בן בה. אף אחד לא מכיר את הבן בסט. בן וצוף. כן. פעם אבא שלו אמר לי שבן בסט זה ככה, בן הבעל שם טוב. האמת הזה סידר לי את כל העניינים שם, להבין מה קורה במשפחה. העוצמות שלהם. כן, של כל המשפחה. אתה שומע את אשתו מדברת. אתה שומע את אמא שלו מדברת. אתה לא... אתה צובט את עצמך לראות אם זה אמיתי. ממש כך. אתה אומר, אשרי העם שככה לא, אשרי העם של השם אלוקיו. אשריך ישראל, הרי זה מה שאמרנו בשמחת תורה, נכון? זה המשפט שחלק אמרו וחלק לא הספיקו לומר. אבל זה, מה שלא הספיקו לקרוא בתורה, קוראים אותו מהמציאות. אשריך ישראל מי כמוך, עם נושא בהשם. זה לא יאומן, אני אומר לך, אבל זה לא תמיד אני שמעתי פעם אחת. אני ואתה רבי שמענו כמה פעמים. וכל פעם, כל פעם שאתה כבר שמעת, אתה חושב שזהו, הגעת אל הסי, אז מראים לך שיש עוד צי יותר גרוע ממנו. אתה אומר, איזה... ודווקא לראות את זה בחנוכה. הרב, אנחנו נמצאים פה הערב עם הרב חגי לונדין, ואני אגיד את זה מפורש, מישיבת סדרות, תושב סדרות, וימשיך להיות תושב סדרות עוד הרבה שנים. ערב טוב, הרב חגי. ערב טוב, כבוד הרבנים. ערב טוב לכל המאזינים המאזינות. מה שלומכם? אתם מפונים בירושלים, נכון? אנחנו מפונים בירושלים, עכשיו בחנוכה ספציפית, הלכנו להיות עם המפונים שנמצאים באילת, איך אנחנו... חצי מהיר שלכם נמצא באילת. כן. לא, באמת. כן, נכון. 15 מתוך 30 אלף הורדו לאילת. חלק הזה, לא, זה מלח, זה בכל הארץ, יש לי שלט מאוד יפה, אנחנו בכל מקום, משהו כזה, זה היה... בשווי סדרות, הלב בסדרות, אנחנו בכל מקום. זה היה... ובימים הללו באמת מסתובב הרבה, גם המפונים, גם כל מה שתיארתם, אלמנים, אלמנות בעיקר, וכל המשפחות. ואני מרגיש בימים הללו כמו בימי המכבים, ממש כפשוטו. אני באמת לא, אני מחיי, אני נראה לי אני הצעיר פה מבין הרבנים המכובדים. אני בימי חיי, ב-48 שנותיי, לעולם לא הרגשתי בחנוכה כמו שהרגשתי עכשיו השנה בחנוכה תשפ"ד,
שפשוט אנחנו נמצאים בימי המכבים לכל דבר ועניין. הגבורה, הקדושה, ההתרוממות של עם ישראל, זה כמו שציינתם דברים שלא נתפסים. ברור לי שכמו שאנחנו עכשיו 2000 שנה לאחר הסיפור חנוכה המכבים, אנחנו חיים את זה, מדיקים נרות ומספרים את הניסים הנפלאות שעשו לאבותינו, ככה עוד 2000 שנה יספרו את סיפור המלחמה הזו, מלחמת, לא יודע, שמחת תורה, מלחמת משיב הרוח, לא יודעת איך יקראו לה. אבל אולי הרב אליהו, זה צריך לקבוע איזושהי תקנה שתקבל עם ישראל לציין את המלחמה הזו, כי באמת הדברים הם האור שמנצח את החושך. עם כל הכאב והדמעות והאסונות ובאמת השכול הזה של הגיבורים שלנו שנופלים, האור מנצח את החושך, לא רק בעם ישראל, אני חושב שנדבר על זה מן הסתם במשדר הזה, בכל העולם כולו. זה נדלקה פה החנוכיה, נדלק פה הנר שהפח הזה של שמן שהולך להעיר את העולם כולו, וזה יקרה. ונראה לי אחת מנקודות הציון של המאבק הזה, של הטוב בחושך, של הטוב ברשע, זה יהיה המלחמה הזו. ממש ציר עולמי. צריך להוסיף ולומר שמה שאתה אומר, הרב לונדין, זה האמירה שאתה יכול לשמוע אותה מהרבה קצינים והרבה מפקדים שלא למדו בישיבה כמוך ולא לימדו בישיבה כמוך, אבל הלב שלהם אומר להם, כי יותיהם יועצות אותם, אומרות להם, אתם המכבים של ימינו. זה המשפט שאומרים הקצינים לחיילים שלהם כמעט בכל מקום. אתמול שלחו לי הקלטה, הרב, של קצין שמודיעים לו שאחיו נהרג. עברה את זה? קצין נמצא בתוך עזה עם החיילים שלו ומודיעים לו בקשר שאחיו נהרג. ואני באותו רגע שאלתי את עצמי, מה יהודה המכבי עושה מתי שהוא שומע שאלעזר נהרג? מה הוא עושה? הוא אומר, אוקיי, אני עוצר ואני מתיישב, יושב שבעה עכשיו, מה אני עושה עכשיו? ואני שומע את הקצין הזה ממשיך, אומר, עכשיו זה לא הזמן לאבל, עכשיו זה הזמן לנצח. ואחי היה רוצה שנעשה את זה בחיוך, ואחי היה רוצה שאנחנו נמשיך הלאה, ואחי היה רוצה... ואתה אומר, תגיד, מאיפה הכוחות האלה? זה אח שלך. ואז אתה מבין, כל עם ישראל אחים היום. רק כולנו הולכים לישון בלילה ומפחדים פחד מוות לפתוח את הפלאפון בבוקר ולשמוע חלילה כמה נהרגו אתמול. כל מי שמדבר איתו, אומר, שמה, זה כאילו, אתה קם בבוקר, אתה אומר, שמה, אני לא רוצה לגעת בפלאפון, לא רוצה לראות מי חלילה אנחנו צריכים לגבור היום. והנה עוד אחד היום מחריש. זה לא רק מילה הקצין עם שם החיילים, זה לא מילה, אבל אתה שומע אימא שהבן שלו נהרג, היא אומרת, עכשיו הזמן לנצח, אחר כך הזמן יתאבל. אתה אומר, רגע, זה האימא, את לא מפקד את החיילים בשדה הקרב, עכשיו הזמן לנצח. ממש כמו שאתה אומר, זה מכל מקום אתה רואה את גדולת המכבים. ותרשה לומר לך עוד איזה משהו שכל פעם שאני שומע הרביה והספל, אני שומע אותו, זה דבר מדהים. אתה כל פעם שומע לא רק את המכבים אלא גם את דוד המלך. אני שומע הספדים, אני שומע שמספרים לי שהבן אדם הזה בחייו, לא רק ברגע פטירתו במסירות נפש של הקרב האחרון, אלא כל חייו היו דוד המלך, חי כמו דוד המלך. אם זה בגבורה, אם זה לפעמים בשילוב של הדינו העצני, אתה שומע את זה פעם אחר, אתה יודע מה, תגיד לי, כל החיילים האלה הם הבנים של דוד המלך, מה קרה פה? כל הילדים האלה הם בנים של מתתיהו, בן יוחנן הכהן הגדול.
אולי כל עם ישראל הוא כזה, רק קצת לא הספידו אותם, לא סיפרו להם. אבל זה ממש מה שהרב אמר, הרב לא מדויק, זה מקבים של ימינו, זה כל המון ככל שלה. סליחה שהפרענו לך, היית באמצע הדברים, הרב חגי. אני שומע את הדברים של הרב, אני אולי אוסיף, רק דיברנו על המכבים שגמנו הרבה פעמים, בגלל שחג החנוכה הוא 8 ימים, בגלל נס פך השמן, אז יש פעמים תחושה של, שגם המלחמה הזו של המכבים ביוונים הייתה 8 ימים, כאילו מלחמה כלילה כזו שבסופה הלכו לאכול סופגניות, ככה לפי מצטייר. מבחינה היסטורית, המלחמה של המכבים ביוונים נמשכה 27 שנים. 27 שנים של מלחמה עקובה מדם, שאגב, קדמו לה, זה עוד נתון, שאתם גם ששומעים מה עשו היוונים, הם בזרו גזרות על ישראל. בסדר, קצת עשו לשמור שבת וזה פחות. גם מבחינה היסטורית צריך לדעת שהיוונים עשו בעם ישראל דברים טבח, איומים ונוראים שהטבח שכולם עכשיו מזדלזים ממנו, מה שעשו הרשעים הללו בשמחת תורה, זה גם מה שהיוונים עשו, על כל המשמעויות של זה. ואחרי זה שהייתה מלחמה, זו הייתה מלחמה שעם הרבה נסיגות והרבה נפילות ועשרות אלפי מכבים שנפלו, מתוך 5 בני חשמונאי, רק האחרון, נכון? יהודה נפל, ויוחנן, ויונתן, ואלעזר, והאחרון לבית חשמונאי, שמעון, האח האחרון, הצליח לנצח את היוונים. צריך להבין, המלחמות שעם ישראל נמצא בהן, הגבורה הזו, שלא הכל מתרחש בבת אחת, תוך 8 ימים, אלא בתהליך ארוך, עם כאבים. יש במגילת אנטיוכוס, מנסתם, הרבנים הזכירו את זה, מנסתם שידור, בגילת אנטיוכוס מתואר, שאחרי שיהודה המכבי נפל בקרב, אז באו 4 אחים, בדיוק זה דומה לסיפור שעכשיו סיפרתם על הקצין שמקבל ידיעה שאחיו, באו 4 אחים למתיתיהו. ואז שאלו את המתיתיהו, למה שבתם? אמרו לו, כי נפל מאיתנו עם רב, נעשו בנו טבח, ויהודה ששקול כנגד כולנו נפל בקרב. אמר למתיתיהו את המשפט, אני אצא להילחם ממכם. עם ישראל נמצא בצרה, ואתם נבעלתם על אחיכם. וכל המערכים החשמונאים הגיבורים התעזרו, ככה זה ממשיך שם, התעזרו ויהיו לבני חיל, ויהיו מוכנים לבוקר להילחם על הגויים האלה, אשר נקבצו להשמיד אותנו ואת מקדשנו, כי טוב לנו למות במלחמה מלראות ברעות עמנו ומקדשנו, וכאשר ירצה הרצון בשמיים, כן יעשה. והמכבים ידעו, זה דברים שפשוט מלפני 2000 שנה נמצאים אצל כל אחד ואחד כיום בישראל. כמו שהרב הזכיר, שומעים את ההספדים, פוגשים את האנשים, זה דברים, אני מודה שאני באופן אישי, לפעמים קצת אפילו מקבל איזה רגיש חלישות הדעת. אני לא אגיד כמובן שמות, אבל הלכתי לנחם אחת המשפחות שתלמיד שם, שלמד אצלי, אני אמרתי להם, אני באמת שאני הייתי אותו בתור תלמיד, לא הכרתי אותו, לא הכרתי אותו ככה. הרבה פעמים אנחנו אנשי חינוך, הבנים, יש לנו תלונות על הדור הזה, הדור הזה, חבר'ה, דור סמארטפונים, בסמארטפונים, חינוכיות. עכשיו אני טועק שזה די נכון, חבר'ה, עם סמארטפונים ש... שהם פונקים שצריך לה, אבל הם כולם עריות. עריות שלא נתפס, הגבורה, פישת המבחן, הדור הזה הוא פשוט דור של יהודה המכבי שחי כאן, כיום, בישראל. ברוך השם, אשרינו שזכינו לחיות בדור הזה. אין לי מילים אחרות. ממש ככה. אני אספר לך שאני מספר, שאני מברך בברכת התורה, או שאני לא לתורה או בבוקר, אני כל יום בישר בחר בנו לרגע עוצר, אני אומר איזה זכות שאני חלק מהעם הזה. אני לפעמים אומר לעצמי איזה זכות הייתה לי שלזכיתי פעם לבוש את המדים האלה. אני נמצא בהלוויה כמו ש... אתה לא מאמין, הייתי אתמול אצל גדי איזנקוט, הלכתי למחם, משפחה שכולה, רמטכ"ל, קבינט, ובסוף זה אבא ואמא.
וגם אנחנו לא באותו מפלגה ובאותו מחנה פוליטי, הוא אחי, ההורים עכשיו אבל על הילד שלהם, ומסר את נפשו למען עם ישראל, הוא ובן דודו, איך אפשר לא לחבק אותו? אתה שומע את הסיפורים, אתה שומע את אבא ושומע את האמא, אתה אומר, איזה ילדים יש לעם ישראל, איזה כמה אתה, איזה חסד, איזה טוב. הוא סיפר שהבן שלו אימץ איזה חייל שפוצץ לו מטען בפנים והוא התעבר. עכשיו, אדם שכל הדבר כזה יכול להיכנס לתוך עצבות, ייאוש, דיכאון, זאת אומרת, הבן שלו החליט לעזור לו, ואומר, הוא קשרו את הידיים אחד לשני ורסו. רגע, הוא עיוור, הוא לא יכול לראות, אז הוא אומר, אני העיניים שלך. הוא יד ביד רץ איתו, יד ביד שיחה איתו, יד ביד, אומר, תוציא אותו, אני לעזור לו אחרי הפציעה. אתה שומע, אתה אומר, מה זה הדבר הזה? מי ילד לי את אלה? מאיפה באו הנשמות הגדולות האלה? לגמרי. אתה שומע את הסיפורים האלה על, על, על כל אחד, הרב. זה סיפורי גבורה, לא זוכר את המספר המדויק של חיילים, מעל 100, עברנו 100 השבוע, ואתה אומר, תקשיב, ונפלא מדבר על, על, שמח, על הרוגים של שמחת תורה עצמו, אבל אתה שומע פשוט סיפורי גבורה, כל אחד ואחד ואחד. זה אחריות לאומית, אחריות לעם, אחריות ל ל ל ל ל ליהודי הפשוט ביותר. אתה אומר, מאיפה זה? רמטכ"ל לשעבר בכיף היה יכול להכניס את הבן שלו כל יחידה אחרת ולא לשלוח אותו לקו, אבל הוא שולח אותו ואת בן דוד שלו ושניהם נהרגים. ואני רואה בזה גדלות, אני רואה בזה אחריות מטורפת לעם ישראל. אבל אני חושב שחשוב להבדיל בין אלה לבין אלה. והרב חגי, התחלת לרמוז על זה שיש מלחמה עולמית כיום. על אור, מה? שנייה, עוד מילה אחת, לפני המלחמה העולמית. נו. הזכרת את הרמטכ"ל ששלח את הבן שלו. אני איזה משפט אחד שאני חייב לומר אותו. אתה יודע, ביום שלישי, אז קברו קצינים בכירים, נכון? אלוף משנה, סגן אלוף, נכון? שהם הלכו ראשונים לקרב. יום רביעי, רב, נכון? יום רביעי? יום שלישי הם נהרגו. כן. שלישים נהרגו, חרבי נקברו. טוב, אתה אומר רגע אחת, הראשונים שרצים להציג לאחים שלך זה הקצינים הבכירים? זה בדיוק מה שמשה רבנו מתפלל ואומר, השם אל אלוהי הרוחות לכל בשר, תמנה איש על העדה אשר יצא לפניהם ואשר יבוא לפניהם ואשר יוציאם ואשר יביאם. אז לא מכירים את המדרש שאומר כמו משה, כמו יהושע, ולא כמו שעושים מלכי האומות ששולחים את החיילים קדימה והם מתחבאים בקטר או לא יודע, בכל מיני מקום מתחת לאדמה, בדיוק. לא ככה, אשר יצא לפניהם ואשר יבוא לפניהם. זה מדרש, אתה קורא את המדרש, אתה אומר, מתי הוא נכתב? בתשעים פדלת? מתי משה רבנו התפלל את התפילה הזאת? ואתה רואה את זה כל הזמן. אני פגשתי את בית הסוהר, הייתי לפני איזה זמן באוגדת עזה, ופגשתי שם אחד תת אלוף בחור מקיבוץ סעד. ככה מדברים, אז הוא אומר לי שבשמחת תורה הם קלטו, כמו אלה שהרבה כאלה שקלטו ברגע ראשון מה קורה, הוא יוצא מרצת עם הבן שלי עם הנשק האישי, והלכנו
ורעים, איך שהייתה המסיבה, בשמונה שעות קרב. אתה אומר, תת אלוף, שב אחרי המסכים. לא, וממש אשר יצא לפניהם, אשר יבוא לפניהם, תפילת משה רבנו התקבלה. זה דבר שאין דבר כזה בעולם, וצריך לומר אותו. צריך לומר אותו, זה עם קודש קודשים. סליחה, עכשיו הרב רב לונדין, תגיד את הדברים שאמרת שהם אמיתים ונכונים. לא, לא, זה מה שהרב אמר, קודש קודשים. ודעתי צריך לסיים את המשדר במילים הללו. ואם לא, אז בסוף המשדר אנחנו נוסיף את המילים הללו. כן, הרב זרמן, לאיזה אנחנו הולכים, היינו במלחמה העולמית. מלחמה עולמית. התחלת להזכיר את, את זה שאנחנו נמצאים במקום שבו זה מלחמה בין אור לבין חושך. מלחמה עם, עם בימי היוונים והחשמונאים, אתה אומר מלחמה של עשרות שנים. אנחנו רואים מלחמה שקורית היום, וגם בה, אתה שואל את עצמך, כאילו, איך יכול להיות שאתה מסתכל ברחבי העולם ואנשים לא רואים עובדות? תסתכל, יש פה ארגון טרור שמגיע וכל מה שהוא עושה זה לוקח את הכסף שהעולם נותן לו כדי לבנות את עצמו, בסדר? ובונה עם זה מנהרות טרור, ובונה עם זה טילים, ובונה עם זה תחמושת, וקונה עם זה RPG'ים, וקונה עם זה קלאצ'ים, וקונה עם זה כדורים, כדי להיכנס ולהרוג אנשים חפים מפשע. וזה מה שהם עושים, וזה ההצהרה שלהם, שאתה נכנס לתוך מטרות החמאס, להשמיד את העם היהודי. ואתה אומר, תקשיב, איך יכול להיות, איך העולם לא רואה את זה? איך יכול להיות שאנשים... העולם רואה, האקדמיה לא רואה. שנייה, איך יכול להיות, סליחה רב, איך יכול להיות שיש לנו אנשים שכביכול הם המלומדים ביותר, בסדר? הרי שאנחנו נבוא ונגיד, אנחנו רוצים למצוא תרופה למחלת הסרטן, או מחלת, לא יודע מה איזה מחלה, נכון? אנחנו נלך לחוקרים, לאלה שיושבים כל היום מעבדות, נכון? אנחנו נגיד, בבקשה, פרופסור לכימיה, פרופסור לרפואה, בוא, תעזור לנו למצוא תרופה למחלה הזאת והזאת, נכון? אז אלה כביכול האנשים החכמים ביותר. ואתה מסתכל על מה שקורה בעולם האקדמיה, ואתה אתה, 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 אתה נגנב, אתה אומר, תגיד לי, איך זה יכול להיות? נסיעה של הרווארד, נסיעה של University of Penn, ונסיעה של MIT בבוסטון. כאילו, באמת? באמת? זה מה שאת אומרת בקונגרס? שלדבר נגד העם היהודי זה לא לאו דווקא פסול בעיני האוניברסיטה שלך? איך יכול להיות שדווקא אנשים שכביכול אמורים להיות הכי חכמים, פרופסורים, הם מגיעים למקום שבו הם תומכים ברצח ילדים, ברצח... אני חייב להסביר את התופעה הזאת, אני חושב שדווקא חנוכה זה הזמן להבין את זה. טוב, אני אתחיל, יש פה להרחיב לאינסוף בנושא הזה, אני מניח שהרבנים יוסיפו. באמת, כמו שאמרנו, הזמן לדון בקשל הזה של עולם האקדמיה זה בדיוק בחנוכה. המילה אקדמיה זה מילה יוונית, זה היה חורשה ליד אתונה, סליחה, כולה חורשת אקדמוס. שם היה המתפלספים לתוך העניין, היו הולכים שם, הקימו סוג של בית ספר כזה לפילוסופיה ביוונית, זה לאוב חוכמה. המקור של החוכמה האנושית הוא באמת ביוון. וכל העולם שאנחנו מכירים, המילים הללו, פיזיקה, ביולוגיה, כימיה, זה הכל מילים יווניות. אני חושב אבל שצריך פה טיפה לחלק בין מה שאנחנו קוראים מדעי הטבע למדעי הרוח, ותכף ניגע בזה, אבל בגדול צריך להבין, עולם האקדמיה היווני, ועל זה היה המאבק הגדול בזמנו, בין עם ישראל לבין יוון, לא שחלילה שעם ישראל יש לו משהו כנגד חוכמת החול וחוכמה אנושית, בוודאי, צריך פיזיקה וצריך כימיה וצריך רפואה, והכל מתנהל בצורה כזו, אנחנו לא נוצרים או אנשים ש... מתנתקים מההתנהלות של העולם הטבע פה, שהקדוש ברוך הוא מוביל את עולם הטבע בעולם הזה.
על התפיסה היוונית מדברת שיש רק טבע. אין גם מילה יוונית, מטריאליזם. הכל זה רק טבעי, אנושי. ומכיוון שכך, יש פה איזשהו תהליך, שהוא תהליך של אלפי שנים, אבל כל עוד היה אמונה בתרבות העולמית, בעיקר בתרבות המערבית, שהיא הצאצאית הישירה של תרבות יוון במערב, כל עוד היה אמון בערכים, היה אלוהים, כן, במשמעות העמוקה של הביטוי. היה איזושהי, גם אם לא קראו לזה אלוקים באופן שאנחנו מדברים, אבל יש אמון בדבר הזה שנקרא אמת, בצדק, ויש מוסר. אז במילה גם עולם האקדמיה שימש לדברים שהוא אמור לשמש בהם. מה שהתרחש, בדרך כלל מציינים את נקודת השבר, זה מלחמות העולם במאה ה-20, מלחמת העולם הראשונה, בעיקר השנייה, שזה יצר סדק אדיר, שבר אדיר בכל התרבות המערבית ביחס לכך שיש אמת. אלא זהו, הנה הכל זה רק, כן, הרוע שולט בעולם, זה התפיסה שהונחלה אחר לזכה מכן, ותראו מה יצא מכל האידיאולוגיות, הקומוניזם והנאציזם וכו', ועכשיו אין שום אמת, ויש רק מה שנקרא משהו קיומי, זה אקזיסטנציאליסטיות, כן, משהו, רק מה התפקוד היומיומי של האוכל, השתייה וכו'. והעולם לאט לאט עבר, עולם האקדמיה עבר למה שאנחנו קוראים ממודרנה לפוסט מודרנה. זאת אומרת, בין מודרנה, שגם השורשים של הפוסט מודרנה כבר תמונים במודרנה, בזה שאין אלוקים ואין אמונה, אז גם באיזה שלב המודרנה היא מאבדת את הכוח שלה. אבל בזמן המודרנה, אמרו, טוב, אנחנו מאמינים במדע, מאמינים בצדק, מאמינים במשפחה, מאמינים בלאומיות וכו'. ברגע שגם זה התנפץ, הגענו לפוסט מודרנה, כאילו, גם המודרנה היא מאחורינו, עכשיו לא מאמינים בכלום. ושלא מאמינים בכלום, יצא לנו המפלצת הזו, שקוראים לה היום, או פוסט-מודרנה, או פרוגרסיביות, שזה מה ששולט לצערנו בעולם האקדמיה. ששם אין דבר כזה בכלל אמת. זה מובנה שם בשויות החשיבה. ומכיוון שכך, אנחנו מזדהים מה שהרגש שלנו עכשיו מדבר. לצורך העניין, הפלסטינים, החמאס, נתפסים כחלשים, אז אנחנו איתם, לא משנה עכשיו מה הם עושים, מה הם לא עושים. זה השורשים העמוקים. מה שכן, ובזה אני אתם את הנקודה הזו, מן הסתם נמשיך בצורה אחרת, אני חושב שההערה של הרב אליהו, מה שהוא אמר, שזה לא העולם אלא האקדמיה, זה הערה מאוד מדויקת. מה שעכשיו התרחש זו מלחמה שעוזרת לעורר את הבריאות שקיימת בעולם. גם בעולם המערבי, לדעתי, עוד פעם, במעט שאני צריך להבין, הגיעו קצת למיצוי מהטירוף. הטירוף, אין מילה אחרת, נוגעים לכל זה הטרלול הפרוגרסיב, והשימוע הזה שהיה בקונגרס של שלושת האנשים, לא יודע איך להגדיר את זה בדיוק, לא נראה לי שהם חכמות, לא כך ברור לי איך הם הגיעו לתפקיד שלהם, אולי דווקא בגלל זה, אבל זה עזר מאוד, העולם ראה באופן מאוד, השימוע הזה בקונגרס זה רץ באופן ויראלי בכל רחבי העולם. אנשים רואים את הצביעות, את הגיחוך, את הקירוף שיש בעיוות החשיבתי, הלא חשיבתי הזה. או שזה נותן לגיטימציה. עוד פעם, זה נותן לגיטימציה אצל הרשעים, הפלסטינים זה, אבל אני מדבר עכשיו על האמריקאי הממוצע, האירופאי הממוצע, שמתחיל להבין ומתחיל להרגיש מה קורה פה, כבר קורה עשרות שנים, אבל זה הולך ומתגבר. מה שקרה עכשיו זה בהחלט עוזר לנו למוטט את השקר הזה, ולדעתי... אפשר לומר משהו לרב לונדין? משפט אחד? זה לא שעוזר לנו למוטט את השקר הזה, זה הם מוטטו את עצמם. אני אמרתי הבוקר למישהו בתפילה, יש תמונה מול העיניים, אני מניח לי הרבה. כשהתמוטט השקר הקומוניסטי, כולנו זוכרים את התמונות של הפסלים הענקים של לנין ושל סטלין, פסל ענק בגובה עשרות מטרים שהיו מוצבים בכל עיר בברית המועצות. הם היו היעד הראשון של המפגינים, קשרו להם חבלים, הפילו אותם. יהודי שרואה דבר כזה לא יכול שלא לזכור מה שקורה בלילה לשבח, בלילים קרות יקלטון, נכון? וכולם... אני חושב שמה שקרה עכשיו בשימוע הזה, כך אמרתי הבוקר למישהו בתפילה, והערך הכי גדול של העולם המערבי, הרווארד, זה הערך הכי גדול שלוקחים אנשים להשתלם בקרן וקסנר, לאיפה לוקחים אותם? מהרווארד.
ושם לוקחים אותם. שם זה פסגת החוכמה והתבונה האנושית. לא היה אליל בעולם. זה פסגת המדע, פסגת החוכמה, פסגת האנושיות, שהגיע לתלול הפרוגרסיבי שאתה אמרת, ואף אחד לא יעיז לדבר. מה, אתה מדבר נגד האל הגדול, הגיבור והנורא, נקרא ארווארד? וממש בור קרב ויחברו ויפול בשחת יפעל. וכמו המן, הוא תלה, הוא הכין את ההשוואה, הוא בנה את העף גבוה 50, הוא מתלה עליו. אני חושב שזה לא סתם השוואה עליו לאמן. אמן זה של יומן, העלאה של האנושיות. זה בדיוק הרעיון. כן, ממש. הם עשו את זה לעצמם. בעולם לא היית יכול להכין תסריט כזה. תסריט כזה שבו אתה פה פשוט, זה לא יאומן דבר, זה לא יאומן. תסריט כזה שבו אתה רואה איך הם ריסקו את עצמם מול כולם. וזה לא רק האירופאים והאמריקאים, זה גם השמאל הישראלי. איך שפתאום, מה זה חסר? יש את השמאל הקשה, ויש את השמאל הרך, ויש את המרכז שמאל. איך כל העולם שלהם עכשיו מתעבר מהשקר, ומתבהר את האמת. כל ערסל השקר, השקר הזה, מתברר להם. וואו, איך היינו שותפים לזה? איך נימנו עשרות מיליונים או מאות מיליונים לשלוח את טובי בנינו ללמוד אצל הנסיעה הזאת בארלד? איך עשינו את השטות הזאת? איך הלכנו אחרי בין המצומות? איך האמנו שם פסגת החוכמה והאנושיות? איפה תהינו? סליחה שהתפלפתי, אבל לא, הרב רואה את החרטה הזו בעולם השמאלי? סליחה? אני שואל את הרבנים, אתם רואים באמת שהעולם השמאל שואל את עצמו איך שאנחנו אנשים להרווארד? בוודאי. קרן וקסנר נתקע את קשריי עם הרווארד. השבוע, אחרי השימוע הזה, אמר גמרנו, אנחנו גמרנו אתכם. גמרנו. אתה שומע אין סוף אנשים מהשמאל, יש סקר של פילברג, שמראה ש50% מהעם שינה את עולם הערכים והאמונות שלו. 50%, גם בימין וגם בשמאל. אני שניתי, אתה שנית, שאנחנו את ה... לכאורה, זה בדיוק כמו שאמרנו כל החיים שלנו, נכון? מאז הסכמי אוסלו. אבל אתה מרגיש איך כל פעם שאתה הולך, זה אמר עכשיו הרב לונדין, כל פעם שאתה הולך ללוויה, אתה יוצא אחרת. כן. אתה משתנה. העולם שלך אחר פתאום. נכון? מאחרות האחים שלך הם אחרות פתאום. אתה אומר, וואו, עליתי. זה לא... לא יצאתי מהלוויה כמו שנכנסתי אליה. אבל כל המשמאל עובר את זה. כל המשמאל עובר את זה, כל השמאל, כל הימים. הוא באמת העולם. העולם כולו... מתעורר. אני אוסיף אם אפשר שחלק מהשקר הפרוגרסיבי זה לשכנע שהם הרוב. זה בעצם הטכניקה, שכביכול הנורמלים, השומרנים, הדתיים, הם המיעוט. זה חלק מהפייק. זה עולם שלם שבנוי, כולנו מכירים את זה מהתקשורת הישראלית, אבל בעולם זה עוד פי מיליון. וזה מה שלאט לאט הולך ומתברר. לשקר אין רגליים. מי שמיעוט פה, וזה אני חושב אולי הדבר שהכי חשוב לחזק את הכוחות האמוניים והבריאים בעם ישראל ובעולם כולו. אנחנו הרוב, חגלות את זה, אנחנו הרוב, הם המיעוט, המטולל, האזוי, הם האנשים... צעקני. צעקנים, והם אשמים בכל האסונות שנופלים על העולם בחמישים שנה האחרונות, כולל האסון הזה. זה דברים שעוד יחקרו וילמדו איך כל התפיסות המתעוללות האלה הם אלה שחלחלו סופו של דבר גם לקונספציות צבאיות וביטחוניות. זה לא משחק. איך אמר לי איזה מישהו, אמר, איך זה יכול להיות דבר כזה שהחמאס פורץ את הגדר? וזה בא גם אנשים שהם לא מבינים ש... אמרתי לו, אנחנו, הפרוגרסיביות זה לא בדיחה, זה משהו שהוא לא צחוק.
הוא האסון של העולם, והסרטן של העולם, התפיסת העולם הזו שלא מבינה שיש אמת ויש שקר ומתשפשת, וזה, וזה מחלחל באינסוף זוויות, היכולת אפילו לנתח מצבים צבאיים, תיאורים, לא רק אידיאולוגיות. מה שמענו זה מדעי הרוח, ובסוף זה מחלחל גם למדעי הטבע. עכשיו, פה, ברוך השם, מדעי הטבע הם הבריאים יותר, כי שם עדיין יש מדדים במציאות, ולא מעולם הרוח, ששם זה בכלל כל אחד אומר משהו. אבל בסופו של דבר יש פה מאבק, ובמאבק הזה הבריאות תנצח, האמת תנצח, האמונה תנצח, ועם ישראל בעולם כולו. אני אישי, עוד פעם, הנבואה ניתנה כידוע היום. לא לרב לונדין. לא לי, אני מקווה. אבל אני צופה לטווח ארוך ששוב המלחמה הזו היא תהיה נקודת מפנה משמעותית מאוד בניצחון הזה של ה... של ה... טוב, צריך לזכור שהפרוגרסיבים והתפיסה הזו היא, הם עשרות שנים. זה לא שאלפי שנים האנושות חיה עם הטירוף הזה, אבל יש פה משהו לא טבעי. זה משהו לא טבעי של כמה עשרות שנים שפשוט הגיע כבר לקצה וזה... והעולם מתעורר. בכל מקום יש הפגנות. השאלה אם אנחנו יכולים להיות בשב ואל תעשה, כי העולם מתעורר. לא, איזה שב ואל תעשה? והקום ונעשה כל אחד, זה היום המלחמה. המלחמה, מלחמת הדעות, מלחמת התמוד, זה המלחמה. לא לתת, וכל אחד במקום שלו, בגזרה שלו, בחינוך ובאקדמיה ובתקשורת, וזה צריך לעמוד על... במדיה החברתית. המדיה החברתית, ששם אגב ברוך השם המצב הוא הרבה יותר טוב, כי שם זה הציבור שולט ולא הבריאות של הציבור ולא החונות. כן, למרות שהטרוריסטים שולטים שם. כן, לא, כמותית לא מדבר על מה שזה מבחינת ההשפעה. אתם אותו נושא למחקרים שצריך את שמקצוע לזה, אבל העסק הוא הכוחות הטוב לא נמצאים חזק, הם אומרים את שלהם. אומרים את שהם, גם בישראל אגב, זה מאוד מאוד משמעותי. לדעתי זה עוד נושא בפני עצמו, שעיקר היום העולם הרוחני והתרבותי יבוא דרך המדיה החברתית, כי לצערנו, שוב, הפרוגרסיביות שולטת באליטות התקשורתיות, אבל מלמטה. מלמטה, בקיצור. אמת מארץ תצמח, וזה יקרה בכל מקום בעולם, וזה כבר עכשיו קורה. אני רוצה להוסיף לך איזה משפט שאמרת מקודם, שהם מציירים את עצמם כאילו הם הרוב. זה משפט שצד את עיניי, את עיני. יש איזו אישה אחת מאוד אנטישמית, יושבת ראש הדירקטוריון של בן אנד ג'ריס בארצות הברית, לא בארץ, בארץ זה משהו אחר. שהיא הובילה את ההחלטה להטיל חרם על ההתנחלויות בישראל. קוראים לה, נדמה לי, אנורדה מיטל, משהו כזה. יהודיה? לא, לא. הודית. אני חושב הודית. אבל קראתי איזה מאמר עליה והוסיפו לשם שלה שהיא נחשבת המומחית העולמית לזכויות אדם. המומחית נתנת להם יותר גלידה. לא, אני מבקש, תן כבוד למומחית העולמית, תן כבוד, תדע איפה אתה עומד ואיפה היא עומדת. אתה מומחה עולמי לזכויות אדם? אבל אני אשמח לקבל בן אנג'ריס. אני והרב חגי נשמח להיות מומחים בגלידה. אתה מבין איך עובדים על אנשים בעיניים? אתה לוקח בן אדם עם דעות כאלה מתועבות ואתה רוצה שאנשים יקשיבו לו, אז מה עושים? אז מקימים את החברה העולמית לזכויות אדם ולצדק ולשלום ולסבלנות, כן? ומחתירים אותו בתור כזה. ואז האדם האמיתי והגון שלא, הראש שלו לא בתחמוניות כאלה, אומר, טוב, אם המומחית העולמית לזכויות אדם אומרת ככה, מה אני, איך אני יכול בכלל להתנגד? ודאי שהיא צודקת. ואם אני חושב אחרת, כנראה שאני טועה. זה בדיוק מה שעשו עליים של יוון. כן, בנו מקדש מפואר. והביאו פסל של אישה יפה ומוזיקה שמימית, ועומד מישהו שנחשב המומחה העולמי
זכויות אדם, או לצדק, או למשפט, או ליושר, או לא תחפש כאלה. קושרים להם כתרים של אבל, והאדם התמים והמסכן והפשוט הולך ומתייבן, כי המומחה העולמי אמר שהאלילים הם הדבר הנכון. אז אולי אנחנו צריכים להמציא מומחים עולמיים לדברים אחרים. כאילו לעבוד בשיטות שלהם. כן. להשתמש ב... אני חושב שבאמת הרב לונדין הוא המומחה העולמי לזכויות אדם. שאר לא שאני מומחה עולמי לבן וג'רס, אבל זה פתאום. חשבתי שזה הטייטל שלי. אפשר לריב על העניין. אבל לא, זה מה שהרב אומר, זה בדיוק הנקודה הזו. תזכיר לי שאובמה, ברגע שהוא נבחר לנשיא, או לפני שהוא עשה כלום, כבר קיבל פרס נובל. אז עשיית שלום. נתנו לו איזה תואר ונוצץ, כדי שעכשיו הוא יהיה מחויב, וכולם יעריצו אותו. בוא תגיד לי איזה שלום אובמה הביא. האיש הזה אחראי על מה שקרה פה עכשיו, על כל האסונות בעולם. טוב, בסדר, זה איך אומרים, העבר, עכשיו המציאות היא העתיד, ואני שוב, נוחי הקטן, אני מניח שם פה לקראת סיום של התוכנית. אבל רואים בבחירות שהתקיימו לאחרונה בעולם, גם בהולנד וגם בארגנטינה וגם בסקרים בארצות הברית, שהעולם זז... שמרנות מתגברת, שמרנות מתגברת. בדיוק. זה קורה גם דבר מדהים, שמפלגות הימין באירופה, שתמיד פה בתקשורת הישראלית מציגה שהם ה... ימין הקיצוני. בסוף מסתבר שהימין הקיצוני הוא בעד ישראל. והשמאל הקיצוני, הליברלי, הפרוגרסיבי, הם בסוף האנטישמים הכי גדולים. זה משהו שהתפתח בחמישים שנה האחרונות בעולם. מדהים, אה? כי בימין יש שם שמרנות, יש שם איזה רצון, לא גם, יש שם כמובן עם המון אלימות והמון גסות, ואת האחרים, את האסון שלהם את הוא אבל יש שם איזה צד שלפחות מאמין במשהו. הצד הליברלי הפרוגרסיבי שלא מאמין בכלום. הוא, שנקרא, הוא היום הבעיה הגדולה. והצד השמרני, ברוך השם, הולך וחוזר. גם ארצות הברית עכשיו, אני לא חושב מה יהיה בבחירות, אבל עצם זה שביידן הוא צריך להיות בעד ישראל, זה רק מראה שהוא מבין לאן הרוח נושבת. אבל תדעו לכם שהמצב בארצות הברית מבחינת האנטישמיות הוא, שוב, אני לא, ברוך השם, לא טסתי מאז לפני החגים, כי בשעת מלחמה אני, ברוך השם, בינתיים מצליח להישאר פה. אבל מה שאני שומע מהרבה מאוד חברים שבאים הנה, זה שהיום לצייר צלב קרס על פוסטר של חטופים, להפגין מחוץ למסעדות כשרות, להפגין מחוץ לבתי כנסת, זה כבר דבר שבנורמה. כך שזה לא ארצות הברית שהיה לפני חודשיים וחצי. אני עדיין, שוב, הרב בן, אתה יותר מכיר מה שקורה בארצות הברית, אני נראה לי שבמקביל, באמת לאנטישמיות, יש גם במוסלמים שם שמסתובבים, אבל האמריקה הממוצע, אני טועה, מה שנקרא הרפובליקני הממוצע, אני חושב שיש משהו בימים הללו שדווקא... מחזק אותו. לגמרי. אני אגיד לך יותר מזה. אותם חבר'ה שכבר 5 ו-10 ו-15 שנה לא דיברו עם רב, לא נכנסו לבית כנסת, לא הניחו תפילין, לא הדיקו נרות חנוכה, יצאו עם גויות, פתאום מתעוררים ואומרים, בואי נע... אותם אנשים שחשבתי שהם חברים שלי, אותם אנשים שחשבתי שהם אוהבים אותי ולא מסתכלים עליי כיהודי, פתאום אני מבין, תשמע, אני בעיניהם סמל גדול של יהדות, וזה מחזק אותם, זה מחזק אותם ביהדות שלהם ממש. אני לא אתפלא אם החודשיים האחרונים יובילו לירידה גדולה באחוזי ההתבוללות. מדברים על גל עלייה אדיר אחרי המלחמה. הלוואי, אני שומע את הגל עלייה הזה כבר הרבה מאוד שנים, אבל חשבנו שבקורונה, חשבנו שב... אתה יודע, בסדר. אנחנו בכל יום מחכה להם שיבואו. עזרת השם. הרב שמואל. כן.
יש פה שאלה שצריכים להגדיר אותה לעצמנו, למה דווקא אקדמיה, איך זה יכול להיות? נכון שיש הבדל בין, כמו שהרב אמר, מדעי הרוח למדעי הטבע. פעם איזה מאמר של פרופסור אביטל, אני חושב פעם מדען הראשי של משרד החינוך, שהוא כותב, כשאתה בודק באקדמיה, אז אתה רואה שיש כפירה באקדמיה, אבל רק אצל מדעי הרוח. בעיקר אצל מדעי, אלה שעוסקים במדעי הטבע הם בעיקר מאמינים גדולים. אתה רואה שיש שמאל בעולם, באקדמיה, אבל זה בעיקר אלה שמדעי הרוח. זאת אומרת, איך אתה יכול להשוות פרופסור לריקוד עם פרופסור לכימיה, פיזיקה? זה פרופסור, וזה פרופסור, ואותו אוניברסיטה, ואותו דירקטור, ואותו חשבון בנק. אבל זה פרופסור דברים אמיתיים, וזה פרופסור שקר והבל. קוראים לזה באקדמיה פרופסור למדעי הדשא, ככה זה נקרא. אלה שכאילו שהסטודנטים יושבים על הדשא, כי אף אחד לא נכנס אליו לשיעור, ככה זה נקרא. כן, זה מדעי הרוח, וכל פעם, בכל תקציב של האוניברסיטאות הולך על השטות הזאת שנקרא מדעי הרוח, שזה באמת מדעים להינדוס תודעה. אבל איך יכול להיות שדווקא שמה, במקומות האלה, אתה מוצא את כל האנטישמיות ואת התמיכה בהפלות ואת התמיכה בניצוחים של דושים ימין ואת התמיכה באנטישמים דווקא אלה שחכמים? אולי בגלל שהם חכמים? זה קשור לנחש היה ערום, כתוב, והנחש היה ערום, אז התרגום אומר חכם. חכם יותר מכולם, אז דווקא חכם להרע ולהטיב לא ידעו. יש משהו בעץ הדעת שגורם לאדם לעשות, להביא לעולם מוות, כי ביום החולך ממנו מות תמות. יש משהו בעץ הזה שמביא את האדם למחשבה של אני כמו אלוקים. אם אני גיבלתי פרס נובל, אז אני כמו אלוקים. אם אני גיליתי את הסוד של הטבע, הוא לא אומר אלוקים המציא את זה ואני רק גיליתי. הוא מרגיש כאילו הוא המציא את החמצן, הוא המציא את האטום, והוא המציא את ה... הוא צריך לשים ענווה לדעת, רגע, לא אני המציא את החמצן ולא אני המציא את האטום, סך הכל גיליתי משהו במולקולה, סך הכל גיליתי משהו באטום, גיליתי משהו בכוחות הטבע של קימברה. כל גילוי אמור לתת לבן אדם עוד ענווה, עוד אהבת הבורא, ממש כמו של ניוטון, אבל כמו שאיינשטיין, כמו שקפלר. כל גילוי הביא להם יותר אמונה. כל גילוי הפך אותם ליותר דבקים בהשם, יותר מאמינים בהשם, לא יותר מלאים מעצמם, לא יותר גאוותנים, לא יותר זכוכים. ויש בעץ הדעת טוב ורע. ואת אדם לומד, הלימוד יכול להביא אותו למצב של טוב, למצב של, של אמונה, אבל אותו לימוד, אותו מבנה, אותו אוניברסיטה, יכול להביא את האדם, גם אם הוא לא עושה במדעי הטבע, להיות הכי גרוע שיש. ממש ככה. וצריך לזכור את זה. צריך לזכור את זה, ואני חושב שדווקא לחלום האמריקאי שכל אחד יכול לשלוח את הבן שלו לאוניברסיטת המובילות בצפון אמריקה, פתאום לקבל את הזבנג הזה, להבין מה הנסיעות של האוניברסיטאות האלה משקפות ואומרות. זה הפתיחת עיניים מאוד מאוד חשובה. מאוד חשובה. לא סתם הקונגרס הוציא מכתב היום, אני חושב שבו הוא דורש מהנסיעה של הרווארד ו-MIT לעשות כפי שהנסיעה של פן עשתה ולהתפטר. אז אולי זה מאוד מתאים לחנוכה, ואולי כדאי עם זה לסיים. הרב שמואל, כן, אני יכול לבוא ולהגיד שדווקא הקדוש ברוך הוא יראה לנו את האור הזה בחנוכה, כי זה יתאים לחנוכה. ברור, ברור כשמש, זאת אומרת, זה
הרב לנדר התחיל לדבר במכבים של ימינו, אז זה לא רק מכבים, מכבים זה חלק מתהליך של באנו חושך לגרש, חלק מתהליך של תיקון עולם. אמן. ואנחנו בתוך התהליך הזה. אמן ואמן. הרב חגי, שמעת אתמול את המואזין בג'נין עם בנו חושך לגרש? כן, אחד הקטעים הטובים. אני לא ראיתי, מה, תצפו אותי, יש רשימה של סרטונים שכולם חייבים לראות. אני אשתדל למצוא אותו ולשלוח לרב. אבל אני לא יודע אם זה מבוים או לא, אבל זה בהחלט... בהחלט נתן כוחות. אנחנו נסיים את השידור הזה עם תפילה גדולה לריבונו של עולם, שכל אלה שפה בשביל להדליק את האור בעולם, החיילים שלנו, האימהות של החיילים שלנו, הנשים של החיילים שלנו, הילדים של החיילים שלנו, המעטפת של החיילים שלנו, כל אלה שאתמול הייתי בסורוקה רב לראות כל כך הרבה משפחות פצועות, אבל ברוך השם יושבים שם עוצמות, אנשים מדהימים מדהימים מדהימים. בואו נתפלל לריבונו של עולם שהאור שלהם יצעק ויזרח, ושנזכה בעזרת השם לראות גאולה שלמה, ושהרב חגי יוכל לחזור לביתו במהרה יחד עם כל השכנים שלו, ושהחמאס, חיזבאללה וכל ציר הרשע בעולם ייעלמו מהר מהר מהר, ושהעולם יראה מה זה האור האמיתי של העולם. תודה ענקית, תודה ענקית למורן ורבנו רב שמואל אליהו הברש לרצפה, תודה לרב חגי לונדין, רב בישיבת ההסדר בשדרות. כן, אני מעל חמצה, אני גם ראש ישיבת הסדר חולון, לא שלא יתחסו על החרב שאני רק מסדרות, אז גם בחולון נמצא. גם בחולון, אדם כמו הרב חגי, סתום יכול לקחת עוד כמה ישיבות ולהיות שם ראש ישיבה, אבל ברוך השם, עושה חי, לא משנה איפה הוא נמצא. מודים לך מאוד על הסרטונים היומיים, על דברי תורה היומיים, באמת מעורר השראה יום יום. תודה לאלחנן רוקח שהיה איתנו פה, אני אבין ברמון לסיים אתכם את השידור, אבל לא לפני שנזכיר לכם ש... מחר, כמו כל יום שישי, נהיה פה באולפן בתוכנית חיים קל לחיים, מורן ורבנו רב שמואל אליהו רבה ראשי של העיר צפת, כאן ברדיו גלי ישראל מ-12 עד 1. ניפגש אז, עד אז נגיד תודה לאלחנן על תוכנית אקטואליה יהודית של ערב שבת פרשת מקץ תשפ"ד, חנוכה, זאת חנוכה, לילה טוב ובשורות טובות, חנוכה שמח לעם ישראל.